ממה אתה הכי נהנה בעבודה? ממה אני הכי נהנה? אוקיי. תראה, יכולתי להגיד שאני נהנה מהקשר עם אנשים, מכל מיני דברים אבל האמת היא שאני בכל זאת בנשמה שלי מהנדס, ואני נהנה מהצד הטכנולוגי, מהפיתוח, מלעבוד עם המפתחים, מלחשוב על דברים חדשים. אתה גם שולט בטכנולוגיות העדכניות, כאילו אתה מעורב גם בעצם? אני לא יושב בעצמי לא כותב את הקוד. כותב קוד. כן. אבל אני כן מעורב בטכנולוגיה, ולפעמים מנחה את המתכנתים שלי, תסתכלו על הטכנולוגיה הזאת, תראו יש פה דבר מעניין, מכוון, ואני למעשה מעצב את המוצרים העתידיים, מה אנחנו נעשה. שיבה המצאתית. מה? יפה. יפה. מה לדעת? אני נהנה. קודם כל זה באמת כיף, ורואים את הפירות, אתה רואה גם אחרי זה את הפירות כל פעם של ה... בדיוק, ואז באמת לראות את זה יוצא, ולראות אנשים באמת... משתמשים ומפיקים תועלת. גם, אני חייב לומר, גם אצלנו התוכניתנים, שהם באמת יושבים כל היום עם קוד, אבל זה שהם יכולים, לא בכל חברה, התוכניתן רואה... תוצאות מיידיות, כן, ממש, הנה הוא עושה את זה, והנה אנשים משתמשים בזה, זה דבר שתוכניתנים... אנשי פיתוח, הם נהנים מזה, הם נהנים לראות שמה שהם עושים זה לא איזה רכיב קטן באיזה מערכת ענקית, אלא ממש אנשים. עובד בשטח. עובד בשטח, כן.